הלילה, בסיום פעילות של סוכן משטרתי שהופעל על ידי אמר ירושלים בקרב סוחרי סמים במזרח ירושלים ובמרכז הארץ, עצרו בלשי אמר ירושלים בסיוע יחידות מיוחדות את הסוחרים החשודים במעורבות בסחר ובהפצה של הסמים המסוכנים מסוג קוקאין, הרואין ואקסטזי בכמויות גדולות. מעצרם של אלו הינם תוצר של פעילות מורכבת, סמויה וגלויה של ימ"ר ירושלים, שבמסגרתה הופעל סוכן משטרתי שפעל בקרב סוחרי הסמים במהלך החצי שנה האחרונה. במהלך הפעלתו רכש הסוכן את אמונם של הסוחרים ורכש מהם בהזדמנויות רבות ומגוונות סמים מסוגים שונים המוערכים בשווי של כ-400 אלף ש"ח. החשודים שנעצרו הובאו לחקירה בימ"ר ירושלים, ובסיום חקירתם יובאו החשודים בפני בית המשפט לצורך דיון בערכת מעצרם. היחידה המרכזית של מחוז ירושלים פועלת לאורך כל השנה באמצעים רבים ומגוונים, סמויים וגלויים, וביניהם החדרת סוכנים לקרב סוחרי הסמים בירושלים ובסביבתה. וזאת במטרה למגר ולהילחם בפעילות סוחרי הסמים שפוגעים באופן ישיר ושיטתי באלו החיים בסביבתם.